שלום לכולם, כאן מקס, והיום אנחנו בפרק חדש על אולטימייט טים. אז הנה הקבוצה שלי, לא משהו מיוחד. היה לי עייף, בלם עייף, ועכשיו אני מוכר אותו. אני לא יודע אם הוא שווה ממש את הכסף הזה, בביי פרייזנר 18,000. והנה עוד כמה שחקנים שאני מוכר. יש כאן עוד נראה לי. אז אוקיי. הנה התקציב שלי 16,000. אני בדיוויז'ן 8. איזה 8? 5. נשארו עוד 5 משחקים ולא נראה לי אני עולה דיוויז'ן. 2 משחקים נשארו. אז בואו נלך למשחק ראשון. שנייה. נראה אם יש להם... בסדר. יאללה. רייטינג 84, מאמן אנגלי. סולדדו, ון פרסי, מטה, וויליאן, נאבס, אוסקר, וידיץ', אברה, פרדיננד, ווקר וצ'ך. הולך להיות משחק קשה. Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team seasons. Here are your commentators, Clive Tilsley and Andy Townsend. Greetings everyone, I'm Clive Tilsley, it's my pleasure to welcome you. Andy Townsend is here with me for this one. Really looking forward to this game, Clive. וויליאן עם הכדור, פרץ לוקח. וויליאן לוקח בחזרה. עברה עם הכדור. מטיץ' לוקח. פרדיננד לוקח. עושה תרגיל. שולח את ון פרסי עם הכדור. איך הוא משחק? איך משחק עם הרמות. יוצא לטובה של הילטון. מטה מרים. איזה גול, מה זה? אוקיי, 1-0 לדקה שישית. ידעתי שזה הולך להיות קשה. וואו, איזה פוקס. בן זונה, תעביר כבר. זה מסוכן אחוי. אני משחק במגיל אז גם אני אשחק במגיל. סלוויו עם הכדור. סלוויו. עדר, נו. מה זה הרמה הזאת? ורלה? לא. גאיטן תגיע. איזה טמפל. והכדור לא יוצא לאט. פפה. עדר. הוא מנסה. צ'ך לוקח את הכדור. סלוויו. יוצא להביא לעדר, לא יוצא. סלוויו עם הכדור, אבל איזה 0. אין לו מהירות בשיט. וויליאן עם הכדור. איזה טעות של מנגלה. איזו טעות. וויליאן מרים וזה יהיה גול. לא, זה לקח. אוסקר שם את זה ברשת. 2-0 לא. דקה 15. They don't save those when a player catches hold of a volley like that. It just flies past the keeper before he knows it. Picture goal. Great technique, Clive. Goalkeeper, no chance with that volley. אני גם משחק מגיל, מה הבעיה? אני אלך להרים. איך, איזה גול נפש, נו. בן זונה. כוס אימא שלו. זה מסריח הוא. נו, אתה עם הפייס הקטלני. יש. רגוע.
הכל בסדר. קרליו, איך שלא קוראים לו, שם את זה ברשת, דקה 19. סליחה על הרעשים, פשוט אני ליד האחרון ויש פה מכוניות וזה. טוב, קרליו, מה, איזו טעות. מנגלה, רוץ כבר, יש שמן. טוב, מנגלה. רוץ, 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 רוץ. יש! עדר. גם אני אשחק מגיל, מה הבעיה? עדר, דקה 33, איזה שער. בישול של ורלה. וואו. לא מאמין, לא מאמין. איך החטאתי את זה, איך? איזה גולים פוקסים היו לו, מה זה? טוב, מחצית 2-2, 5 ביתות לי, 5 למסגרת, 6 ביתות לא, 2 למסגרת. מו שולט יותר במשחק, יאללה, מחצית שנייה. We're off and running again, 45 minutes to settle it. שחקן מחזיר לשוער, זה המשחק הזה. איפה תברל, אין לו כוח. ואן פרסי. כדור אצל נבס. בן זונה. איזה מסריח הוא, איזה מסריח הוא. כמה היה לבן זונה הזה? יש לו מזל שהחטאתי את הפנדל. פשוט בן זונה. פשוט בן זונה, לא מגיע לו בכלל. לא עושה כלום במשחק הזה. עדר, אני צריך להחליף אותך. וואי. אובמנג. פרס, יואו. טיניו. ואיסקו ייכנס. וואי, אין לו עמדה טובה. אפילו שהוא לא ייכנס, לא יודע. טוב, 3-2 לא. למה יש לגים? טיניו. יואו, זה מסריח הבן זונה הזה, איזה מסריח. שוער תצא, שוער... איזה בן זונה הבן אדם הזה. מה, קוקסינל? של הסבתא, את בת זונה. פסדץ, טופובלת נחות. סוכה. תעלו כבר, תעלו. אני לא יכול לעבור פה את כל המגרש. וואי, צ'יך הבן זונה הזה. יש פנדל, עוד אחד. תן לו אדום כבר. אין, 100%, גם את זה אני אחטיא. אובמה אין גבעת. אין בחוץ. יש! יש. איזה פוקס. טוב, 3-2 לא, 4-3 לא. אני מקווה שאני אנצח את זה. יש עוד זמן. עכשיו בזבז זמן. אני לא מכיר את הקוקסינלים האלה. איזה מסריח. חכה, אני אקוץ אותו. מה, שופט, מה? דחף אותו. מה תיץ' תותח. טוב, צריך להכניס את איסקו. לא אכפת לי לאיפה, העיקר להכניס אותו. במקום מטיץ' ננסה אותו באמצע. איסקו, יאללה. תצא כבר. יופי, מצוין.
Well, it's up to the manager to make the big decisions. He still wants something out of this match. He thinks this substitution can get it for him. איסקו. איסקו. מה אתה עושה? ורלה. מנגולה לסלוויו. לא, טוב, המשחק בטח ייגמר, ניצחון לא. משחק מסריח, אין מה לעשות. יאללה, התקפה אחרונה, איסקו. מה זה המשחק המטומטם הזה? גוש של הסבתא של המשחק הזה, בן זמן. EA המסריחים האלה, וואו. איזה גול נפש. איזה גול נפש. גול נפש. המשחק נגמר, 4-3 לא. עוד נראה את הסטטיסטיקה. 9 בעיטות לי, 8 למסגרת, 11 בעיטות לא, 5 למסגרת, הוא שולט יותר במשחק. אוקיי, אז תודה חברים שצפיתם בסרטון. אם אהבתם תנו לייק, אם ממש אהבתם תנו סאב. נתראה בפרק הבא, ויאללה ביי.